בואו לעשות איתי ארוחה לאופק, אהבת חיי. זה פעם ראשונה שאני מבשלת פסטה רוזה. בהצלחה. אני החלטתי לעשות פסטה בסיר אחד, אז אני שמתי 50 גרם חמאה, מחכה שהיא תימס, כמובן שאין לי סבלנות, אז אני מסיימת לה קצת. הכינו אותי מראש. אמא, איזה ריח! טוב, עכשיו אני מוסיפה את הפסטה. מערבבת רגע. זה אמור להיות מים חמים או קרים? ומערבבים, נותנים לזה קצת לשבת, לפסטה להתבשל. כמה זמן אני אמורה לתת לזה לשבת? טוב, נמאס לי לחכות, אני ממשיכה. באמת, כי הוא לא להמציא. נשים קצת פלפלוני. עכשיו, במקום רסק עגבניות, אני שמה עגבניות אמיתיות. אמיתי! איך תמיד זה נגמר בלי בגדים? מה זה, אמרתי, זה פסטה? פסודה. פסודה? כן. קיצר. וואו, זה מריח טוב, חברים. יש מצב שכאילו כל זה חרא בלבן, כן? אבל יהיה בסדר, לך. כן, מה קורה פה? הכל בסדר! אני סומך עלייך. על. אז ניתן לזה שנייה, ואז נשים גם רסק עגבניות. פשוט הטעם של העגבניה האמיתית, זה פשוט מה שהולך לראות. אופק קנה את העגבניות האלה, שזה לא מה שאני צריכה. אז רוב סיכויים שזה פשוט יצא זבל, אבל אנחנו trust the process. אני כל כך לא יודעת מה אני עושה, תקשיבו. אין עתיד, אני מצטערת, כאילו, אין עתיד, חיים שלי, הפסטה לפח. זה פשוט לא מצטמצם. בגדול נשארנו רעבים.